יהודים יקרים, יהודי הארץ והעולם, שתי דקות לפני הסרטון הזה, שלוש דקות, הראו לי פה סדרת אירועים קטסטרופליים שכדור הארץ עובר. לא הייתי מודע, מבהיל מה שקורה בכדור הארץ, מבהיל. שיטפונות אדירים, הצפות אדירות, מדינות יכולות מתחת למים, חורבן, חורבן כלכלי וטורף. אלוקים מפוצץ את כדור הארץ כפשוטו. אני לא מדבר עכשיו על הקרחון הנורא, שעכשיו מתנתק שם בקוטב הדרומי, קרחון בגודל של פי חמש מניו יורק. אתם יודעים מה קורה לקרחון הזה כשהוא נכנס לאוקיינוס? האוקיינוס מתרומם באוויר. זה יקבור אולי יבשות, הדבר הזה. אלוקים עושה משהו נורא בכדור הארץ שלו. למה? מה אלוקים רוצה מכדור הארץ? מה אלוקים רוצה מהאנושות? אלוקים הולך לעשות סדר עולמי חדש. פשוט מאוד, סדר עולמי חדש. העולם שהורגלנו לחיות בו לא יימשך. החיים שאנחנו הורגלים לחיות בהם לא יימשכו. אלוקים רוצה חיים אחרים. אלוקים רוצה פה עם אחר, שאנחנו נחיה בצורה אחרת, שנשתנה בצורת החיים שלנו, שנחזור להיות כמו שהוא רוצה שנהיה. אז תגידו לי, אז מה כדור הארץ השם? כדור הארץ לא השם. הגמרא אומרת שכל צרה שאנחנו רואים שמגיעים לגויים, זה היה צריך להגיע אלינו, אבל בורא עולם ריחם מביא את זה עליהם. יש איתם גם חשבונות, תשאירו לבורא עולם, הוא יודע בדיוק את הכתובת של כולם. כל מי שעשה צרות, כל מי שעשה חטאים, כולם משלמים עכשיו. הגיע הזמן החשבון עם כולם. אבל אנחנו כיהודים צריכים לדעת שכל המאורעות האלה יש להם מטרה אחת, לעורר אותנו לתשובה. ואם אנחנו נתעורר לתשובה, זה לא קשור אלינו. יהודי חוץ לארץ היקרים והאהובים, הסרטון הזה הולך להגיע אליכם. אנחנו הולכים לתרגם אותו ולהפיץ אותו אצלכם. אתם תראו במסך מאחוריי חלק מהקטסטרופות שמטלות בעולם. אתם לא צריכים את זה, אתם תראו את זה במכשירים שלכם. משהו קשה עובר על כדור הארץ, משהו נורא, וזה לא ייפסק. כי בורא עולם רוצה את כולכם פה איתו. בורא עולם רוצה את כולנו איתו, עם בית המקדש השלישי. הוא הולך לעשות פה בעזרת השם סדר בעולם, הוא הולך לנקות את כדור הארץ מהלכלוך שלו. הוא רוצה שהעם שלו יחזור לארץ ישראל, והעיקר שהעם שלו יעשה תשובה. לחזור לארץ ישראל ולעשות עבירות, על זה לא דיברנו. אלוקים רוצה שכולם יחזרו בתשובה, ומהר וכמה שיותר מהר. ולכן גם אתם יהודי הארץ, ברוך השם כולנו פה, אין לנו שיטפונות ואין לנו פיצוצים והכל נכון ויחמד, אבל זה לא נכון בכלל, כי זה אמור לעורר אותנו מה שקורה שם לחזור בתשובה ומהר. הגמרא אומרת הרי שעם ישראל ברגע שהם חוזרים בתשובה, זה מה שבורא עולם רוצה. לכן אתם יהודי חוץ לארץ, שעדיין קצת תקועים שם משום מה, ועדיין קשה לכם לעשות את האקט הזה לבוא לפה, תעשו את כל האפשרויות לעלות לארץ ישראל וכמה שיותר מהר. ועד אז, שכל אחד מכם, וגם אתם יהודי ארץ ישראל, נעשה תשובה. בואו נחזור בתשובה. אז מה אתה אומר לי? הרב, אני דתי, אני לא צריך לחזור בתשובה. אתה דתי, גם אני דתי, אבל כמו שאני צריך לחזור בתשובה, גם אתה צריך לחזור בתשובה. אין אחד שלא צריך להשתנות, אין אחד שלא צריך להשתפר, אין אחד שלא יכול להוסיף עוד דברים בדת שלו. כל אחד יעשה בדק בית ברוחניות שלו ויראה מה הוא צריך להשתפר. ואם אנחנו נשתפר, ואם אנחנו נשתנה, אם כל אחד מאיתנו ייקח על עצמו להשתנות בדת, אלוקים קיבל מה שהוא רצה. דבר ראשון, יהודי חוץ לארץ, אם אתם תעשו תשובה, אם אתם תתחזקו, אם כל אחד מכם ייקח על עצמו לשמור יותר את העיניים שלו, יותר לשמור את הפה שלו, שבת, טהרת המשפחה, לימוד תורה, לחזק את הדת, להרים את הדת, זה יעשה לכם הגנות. זה לא אומר שאתם לא צריכים לברוח משם, אתם צריכים לברוח כמה שיותר, אבל עד שתברחו, ואני מאחל לכם לברוח כבר מחר, זה ישמור עליכם. חיזוק בדת,
עשיית תשובה זה שומר על האדם, ואנחנו תושבי ארץ ישראל, כל הפצצות שם נועדו לעורר אותנו גם. גם אנחנו צריכים להשתפר, ודאי שאנחנו צריכים להשתפר. דתיים, חילונים, מסורתיים, חרדים, רבנים, כולנו צריכים להשתפר, ואבא שבשמיים רוצה ודורש את זה. אנחנו לקראת ימים סוערים. אנחנו לקראת ימים היסטוריים. אנחנו לקראת מאורעות אדירים. זה רק ההתחלה מה שקורה עכשיו בכדור הארץ. זה רק ההתחלה. וכמה שאנחנו כולנו נתאגד לתשובה, תושבי ארץ ישראל, יהודי חו"ל, כולנו נתעורר לתשובה, כל אחד באשר הוא יגיד לעצמו, אני את נפשי הצלתי, אני כשאני מתעורר לתשובה, כשאני משתנה, אני הצלתי את החיים שלי, את משפחתי, וזה גם ישפיע על שאר הציבור. אחים ואחות יקרים, תסתכלו בסרטונים האלה, תראו מה שאלוקים מעביר את כדור הארץ, תבינו, זה רק ההתחלה. וכל זה נועד להחזיר את העם לארץ ישראל, להחזיר את כולנו אל הבורא. זה לא רק לחזור לפה, זה לחזור אל הבורא, להתחיל לחיות חיים יהודיים אמיתיים, חיים של קדושה, חיים של טהרה, חיים של קרבת אלוקים, חיים של שמירת הפה, חיים של יהודי אמיתי, להפסיק את כל הטומאה, להפסיק את כל הזוהמה, לחזור בחזרה אל אבא בשמיים שמתגעגע ורוצה אותנו אצלו. אחים יקרים, עכשיו תשתפו את הסרטון הזה, זה פיקוח נפש גמור ממש, פיקוח נפש גמור ממש. אני תמיד חוזר על זה בסרטונים, תשתפו, תשתפו. לי זה לא משנה מול דיבר, דיברתי עכשיו מול מצלמה, אבל זה פיקוח נפש. אם הסרטון הזה עכשיו יגיע לכל ארצות תבל, יהודים יכולו להתעורר לתשובה, יבינו שכשהם מתעוררים לחזור בתשובה, הם עושים עצמם הגנות, זה ישמור עליהם מהקטסטרופות. כשיהודים בארץ יחסו תשובה, זה ישמור עליהם גם מהקטסטרופות. תעשו שיתופים, השיתופים האלה זה פיקוח נפש עצום, ואין לי ספק בכלל, ואני אומר את זה בשם כל הצדיקים, שאם אנחנו כולנו נתאגד לתשובה, אם אנחנו כולנו נתאגד להשתנות, אנחנו ננצח, אנחנו ננצל, אנחנו נבין לנו את המשיח ברחמים, אנחנו נזכה בענק, עם חיוך ענק על הפנים, אנחנו נזכה לכל הטוב שאלוקים רוצה לתת לנו. בהצלחה לכולם, עכשיו שתפו ותזכו לכל הטוב. בהצלחה.